ברוכים הבאים לאוניברסיטת אריאל, אוניברסיטת מחקר ציונית ורב-תחומית. ממוקמת בלב הארץ ובמרחק 30 דקות מתל אביב. העיר האוניברסיטאית הראשונה והיחידה בישראל. האוניברסיטה כוללת 5 פקולטות, 3 בתי ספר, כ-20 מרכזי מחקר, 508 חברי סגל בכיר, מעל 16,000 סטודנטים בלימודי תואר ראשון, תארים מתקדמים, לימודי דוקטורט, פוסט-דוקטורט ולימודי מכינה והנדסאים. בנוסף, קיימות גם תוכניות לימוד ומחקר לסטודנטים מחו"ל. בית הספר לרפואה באוניברסיטת אריאל מכשיר את רופאי העתיד של ישראל על ידי הוראת רפואה מתקדמת, מחקר ואנושיות. בשילוב המחלקות הפארה-רפואיות בפקולטה למדעי הבריאות, המכשירות עוד מאות בעלי מקצועות בריאות שונים. הפקולטה להנדסה הגדולה והצומחת באוניברסיטה מובילה בחדשנות וקדמה. בית הספר לארכיטקטורה, טור הפרסים, הוא אחד מבתי הספר היוקרתיים בארץ. הפקולטה למדעי הטבע מובילה בפיתוח יישומים מעשיים חדשים. בית הספר לתקשורת על שם מוסקוביץ' הוא בית הספר האוניברסיטאי לתקשורת היחיד בישראל שמקנה הכשרה מעשית ומקצועית. הפקולטה למדעי החברה והרוח היא מקור שופע ללמידה חווייתית בלתי פוסקת. מרכז הסימולציות מאפשר שיטות לימוד חדשניות ומעשיות למגוון רחב של מחלקות ומסלולים. אוניברסיטת אריאל מתפתחת לכדי מוסד ברמה עולמית עם מחקרים פורצי דרך ומצוינות אקדמית, הודות לשיתוף פעולה בין תחומי חדשני. אוניברסיטת אריאל שמה לה ליעד לתרום לקהילה ולהשפיע על האזור. כחלק מכך הוקמו באוניברסיטה קליניקות המעניקות טיפולים פארה-רפואיים לכל תושבי האזור. תוכנית לשילוב סטודנטים על הרצף האוטיסטי. מרכז לחקר וקידום הגיל השלישי. באוניברסיטת אריאל לומדים סטודנטים ממגוון אוכלוסיות ותרבויות בחברה הישראלית. הסטודנטים מגיעים מכל רחבי הארץ ולרשותם עומדים מגוון רחב של שירותים. מצוינות אקדמית, מחקרים פורצי דרך, חדשנות, ציונות. אוניברסיטת אריאל, רוח חדשה באקדמיה.